נשלח מיקרו. מונה חורי קסברי, אני רציתי לשאול את דוקטור ורדה. ורדה שיפר. כן. לגבי הגרף שהצגת, אני לא אומרת שזה המצב האופטימלי, אני כבר מקדימה שיש איזושהי יציבות מבחינת הפערים ומבחינת כניסה לאוניברסיטה, ואני תוהה דווקא בהמשך למה שפרופסור מייז דיברה, על הדגש שעל ההישגים, דווקא אצל האוכלוסיות החזקות, אם פעולת העמותות לא בלמה את מה שיכל להיות המצב הרבה יותר גרוע. אז השאלה אם הם לא הצליחו בכל זאת להביא אותנו לאיזו יציבות, לא שזה המצב האופטימלי, אני רוצה לראות יותר, אבל האם יש לך מושג מה היה קורה אם לא היו פועלים? תודה. כן, אני הבאתי את הנתונים על יציבות כביקורת, אני מוכרחה להגיד, אני רואה את היציבות הזאת כלא טובה ולא כדבר שהוא ראוי. אני, זה קשה לדעת מה היה קורה אילו, ולכן אני אמרתי שהראיות שלי הן קצת נסיבתיות, אבל את נותנת לי הזדמנות פשוט לחזור אולי על שלוש או ארבע מהנקודות. הארגונים, הרוב שלהם פועל בתוך ערים גדולות ובקרב אוכלוסיות עם רמה סוציו-אקונומית יותר גבוהה. המגמה העיקרית של רישום עמותות מתחילת שנות האלפיים היא על ידי הורים מבוססים שרושמים עמותות ליד בתי ספר או בתי ספר ייחודיים שמשרתים אוכלוסייה ברמה סוציו-אקונומית יותר גבוהה, אגב גם במגזר הערבי את האוכלוסייה ברמה הסוציו-אקונומית היותר גבוהה. זאת אומרת, אני לא רוצה להגיד משהו נורא נורא קיצוני ולהגיד שהם תורמים לפער, אבל מבחינה מסוימת זה מה שאני רואה, לא רק תרומה שאיננה לצמצום הפער, וזה מתבטא גם במספר העמותות שפועלות ישירות לנושא של צמצום פערים, אלא גם לשאלה של פרגמנטציה. זאת אומרת, חיזוק של מוסדות חינוך וקהילות שהן מאוד הומוגניות, שהם אין בתוכן אין הרבה שונות וריבוי, וזה מאוד מתחזק על ידי הקמת בתי ספר שהם מותאמים לקהילות בכל צורה שהיא. לפעמים אגב זה נעשה בתוך המערכת הממלכתית, המערכת הממלכתית דתית שלנו היא מפוצלת ללמעלה מ-150 סוגים של בתי ספר שכל אחד מייצג איזושהי קהילה, לידו יש הורים שמשלמים, אז בית הספר יכול להיות ממלכתי או ממלכתי דתי, אבל הוא ניזון ונתמך על ידי עמותות של הורים. אז פה אני רוצה להגיד, היציבות הזאת, אני, משפט אחרון שאני אומרת, אני חושבת שהאתגר הגדול, הגדול ביותר שיש למערכת החינוך, זה להחליש את הקשר הזה בין מעמד סוציו-אקונומי לבין הישגים. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להכריז ולומר שילדים עניים זה ילדים לא מוכשרים. אני לא יכולה לקבל את האמירה הזאת. אנחנו מפסידים ברמה חברתית, הון אנושי עצום, ואנחנו פוגעים בילדים. תודה. תודה לכל הדוברים. שמי רוניקה רסנטי ממכון ויצמן. יש לי שאלה אלייך ורדה שדווקא התעוררה בעקבות מה שאופרה אמרה. שמתי לב שבאחד הגרפים היה נתח מאוד מאוד גדול שהיה כתוב עליו values, שהעמותות עוסקות בטיפוח ערכים. עכשיו, אם את יכולה להסביר באיזה ערכים מדובר, האם יכול להיות שערכים מהסוג שהוזכרו בהרצאה של אופרה, או שמדובר בערכים מסוג אחר, וזה מאוד מעניין אותי, כי הופתעתי לראות שכל כך הרבה, שנתח כל כך גדול מהפעילות מוקדש לנושא הערכי ולא דווקא ההישגי. אז זאת למעשה השאלה. כן, אחד הקיצוצים, זאת אומרת, המקום שבו נערכו מרב הקיצוצים לאורך העשור שבין שנת 2000 ל-2010 הוא בכל התחומים של לימודי מוזיקה, אפילו כל מה שהוא קצת טיולים, הכרת הארץ, אומנות, כל הדברים האלה, וזה גם בת חן ויינאבה אומרת, ב-95-6 לאחר רצח רבין אנחנו רואים עלייה ברישום של עמותות שעוסקות בערכי הציונות,
דמוקרטיה, הסוג הזה של, של, וגם יהדות, ושוב הם מתקבצים באותם מוסדות שיש להם עניין לצרוך אותם. זאת אומרת, הארגונים האלה לא הצליחו להגיע למוסדות שלא רוצים, לא מעוניינים בעצם בסוג הזה של של הערכים. ולכן בעצם מספר העצום של העמותות האלה נמצא באמת במרכז הארץ ובאוכלוסיות, וזה נכון, חלק מזה זה הקיצוץ, אני לא רציתי להגיד את זה קודם, העלייה הזאת שאנחנו רואים זה בגלל שב-92 עד 95 הייתה זריקת תקציב לתוך מערכת החינוך, ומיד אנחנו רואים ירידה במספר ברישום של עמותות. כן. דאגת שדאגת. שמי דוקטור מיכל רותם, אני מנהלת אגף החינוך בויצו. לפני זה ניהלתי אגף חינוך בעיר גדולה במרכז הארץ. ואני רוצה לשאול אותך, דוקטור עפרה מייזלס, איך לדעתך החינוך ממעמקי הנשמה יסייע בידינו לסגור את הפערים המאוד גדולים שלדעתי נובעים מכך שהאוכלוסיות המוחלשות לא מקבלות את המשאבים האמיתיים שהם היו צריכים לקבל במערכת החינוך כדי שהמחנכים יוכלו להביא אותם להישגים אמיתיים? שאלה מורכבת מדי? שאלת מיליון הדולר. לא, אני, היא שאלה שיש לה כבר תשובה. אם את סבורה שהדרך היחידה לסייע לילדים מוחלשים, אוכלוסיות מוחלשות, באמצעות הקצאת תקציבים נוספים כדי לתת אותם למורים ולמורות, למה ש... אז את כבר יש לך את התשובה. לא משנה, בסדר, למערכת החינוך. אם זאת התשובה שלך, אז התשובה שלי כמובן, את יודעת, לא רלוונטית. אם את סבורה שמעבר לשאלה של תקציבים שבה אני לא עוסקת כרגע, שינוי מהסוג הזה של חינוך ממעמקי הנשמה באותם בתי ספר שבהם נמצאים אוכלוסיות מוחלשות, או עבור גם האוכלוסיות המוחלשות בבתי ספר אחרים רגילים, אם את סבורה שזה לא ישנה כלום, חבל. להערכתי זה כן ישנה. עכשיו, אז זה יכול לעזור. עכשיו, אם צריך חוץ מזה עוד משהו, זה סיפור נפרד. אני לא אכנס אליו כרגע. אני חושבת שיש מקומות שמקבלים תקצוב מאוד גבוה מסוגים שונים, יש מקומות שמקבלים פחות תקצוב. אני רק רוצה להזכיר כדוגמה, יש על זה גם הרבה ביקורת, אבל אני רוצה להזכיר את זה פשוט בשביל ליישר קו, שמה שנקרא הלימודים בחטיבות העליונות של הכנה לבגרויות או סיוע לבגרויות לאוכלוסיות שעד כה לא נכנסו למסלול הזה. אנחנו מדברים סדר גודל של קרוב ל-20% מהאוכלוסייה, כיתות מב"ר, כיתות אומץ, כיתות אתגר וכן הלאה. התקציב המוקצה שם פר ילד הוא לאין ארוך באופן אסטרונומי הרבה יותר גדול מהתקציב לילד בכיתה רגילה של 35 תלמידים. אז לומר שמערכת החינוך איננה מקצה הוא פשוט לא מדויק. האם היא מקצה מספיק? זאת שאלה של, את יודעת, הסתכלות רחבה יותר. אני כן רוצה לומר שזה גם כן גם פה, זה לא או-או. אוקיי? כי אם אתה היית משקיע את התקציבים הללו, אבל עושה את זה באופן שלא כולל קיירינג, לא כולל מתן אוטונומיה, לא כולל כבוד אחד לשני בתוך המסגרת, זה היה כסף שלא אגיד הולך לחינם, אבל שהתועלת שלו לא הייתה מאוד גבוהה. תודה. אוקיי, שאלה פה. היי, אני יפעת בן דוד קוליקנט מהאוניברסיטה העברית. ג'וני. הצגת... תעשי פליק. יותר טוב? כן. ג'וני, הצגת בעצם איזשהו קונפליקט ערכי מתוך תפיסה מאוד מסוימת של צדק. כלומר, ואפילו באת ואמרת, אז פה נהיה לא צודקים כלפי ילד, אולי פחות, יהיו החלטות קשות. אבל יש גם תפיסות של צדק יחסי.
ויש גם תפיסות יותר עמנואל סניות כאלה. ומה שאופרה מייזלס אמרה היה קצת יותר עמנואל סן בתפיסה. אז רציתי לשאול אם אי אפשר להסתכל על כל ילד במערכת לתוך הנשמה ולקדם אותו לפי צרכיו באיזושהי דלתא, ובכך להשיג בעצם צדק מבלי להיות צריך להתפשר ומבלי לקבל החלטות קשות. פשוט לחשוב על צדק, לא על כולם מגיעים לאותו מקום, אלא כולם מתקדמים בדלתא שווה. אוקיי. אני רוצה להתייחס לשאלה הזאת, אם אפשר, וגם לדברים שאופרה אמרה, ואני מאוד מאוד שמחתי על העקרונות ועל הכיוון. איך ניגשים להשגת צדק אצל כל ילד? אני רוצה להביא שתי דוגמאות. אפשרות אחת זה דברים שקורים לפעמים בעולם העסקים. הומניזציה של מקום העבודה, אבל הומניזציה של מקום העבודה לשם הישגים בעבודה, לשם תפוקות. כך שהעובד החכם עדיין מרגיש שהוא אמצעי למשהו ולא מטרה. לעומת זאת, אני רוצה להביא דוגמה של תלמיד שלי, איתמר טס, שמלמד בבית שמש, שהוא היה יכול להיות פרופסור לכל דבר שהוא רק רצה. והוא הלך לעבוד עם הילדים הקשים ביותר. והוא הלך לעבוד איתם בצורה כביכול אינסטרומנטלית מאוד. אני אעביר את הילדים האלה בגרות בכל מחיר, בצורה, בלי, עכשיו, מתוך נשמה של קרינג מפה עד להודעה חדשה, הילד הבין שלמרות שהוא נמצא בתוכנית כביכול אינסטרומנטלית, הוא מטרה ולא אמצעי. צדק במובן הזה הוא זה שכל הילדים ירגישו, מה שלא יהיו ההישגים בסוף, שהם מטרות ולא אמצעים, לא אמצעים לפיזה, לא אמצעים לפירס, לא אמצעים לחברה, לא אמצעים כדי להצעיד את מדינת ישראל קדימה בשוק העבודה הבינלאומי, לא להצעיד את עצמו ואת משפחתו קדימה בשוק העבודה המקומי, אלא שהוא בתור ילד, בתור אדם, מטרה ולא אמצעי. אני חושב שהניכור הגדול שרוב הילדים מרגישים, ושהוא ביסוד גם גילויים של אלימות, נובע מזה שהילד באיזשהו מקום מבין שכמה שלא פונים אליו כביכול בקרינג וככה, הוא באיזשהו מקום אמצעי ולא מטרה. ואם אפשר לשנות את הכיוון הזה של אמצעים ותכליות, אז אולי באמת נלך כברת דרך מסוימת לגבי כל הילדים. שאלה אחרונה, כן. זה תחליטו בעיניכם. תודה לכולם, ואני רוצה להפנות את השאלה לפרופסור אופרה מייזלס, שמאוד התרגשתי מהדברים שלך. שמי זהבה שרץ ממכון ויצמן, ואת דיברת על האיך, ואני רוצה לשאול אותך על איך עושים את האיך. איך עושים את האיך בחברה שלא בדיוק מתנהלת על סמך הקרינג ועל סמך הפלורליזם ועל סמך ה... אכפתיות, על סמך כל הדברים, כל ארבעת הדברים, על סמך האוטונומיה וחוסר הנחתות, ובמערכת חינוך שגם לא חונכה בדיוק על הדברים האלה. אז איך עושים את זה כשאת עכשיו נמצאת במקום לא רק של הגות אלא של מאוד מאוד מעשה? כן, קוראים לי דורית הרם, אני מאוניברסיטת תל אביב. אני רוצה להמשיך את השאלה הזאת בהתייחס שאנחנו מדברים על התלמידים, מה העניין, ואת התייחסת לעניין של ההורים והמורים. אולי זה מתחבר לשאלה הזאת, איך עושים את האיך הזה עם ההורים וגם עם המורים? אני מנסה לחשוב מה הדרך הטובה לענות על זה. קודם כל אפשר. זה מאוד אמביציוזי, זה מאוד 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 אמביציוזי. אז מה? אפשר? עכשיו, איך ספציפית? למשל, אם בתוכנית הלימודים יהיה יותר זמן ופנאי למורה ולמורה לעסוק בתכנים שהם לאו דווקא להספיק את החומר,
אלא לחשוב על המשמעויות של התכנים הללו עבור עצמם ועבור התלמידים. אם למשל מורה תוכל לבחור מה התכנים שהיא רוצה ללמד וגם איך היא רוצה ללמד, ותהיה לה אופציה להביא דברים שלה חשוב באופן שזה לה חשוב. אם למשל מורה, לפני שהיא נכנסת לכיתה, תיקח 30 שניות לעצור, לשאול את עצמה, מה קורה איתי כרגע? מה מצב הרוח שלי? איפה אני עומדת? והאם בא לי לראות את הילדים בכיתה? ואפילו אם התשובה שלה תהיה שלא, אין לי ספק שאם היא תיכנס, אחרי שהיא ענתה לעצמה את התשובה הזאת, היא תהיה עם פנים יותר מהירות מאשר קודם. ויש עוד הרבה מאוד וריאציות כאלה. מה שאני רוצה לומר הוא שבתוך המזכירות הפדגוגית, וגם בכלל בתוך המטה כולו, יש היום מהלך שלם של הרבה מאוד עשייה בתחומים הללו. יש תוכנית של חינוך אישי, יש תוכנית של חינוך לאור ערכים, יש הרבה מאוד תוכניות כאלה או אחרות שמיישמות עקרונות כאלה. אני חושבת שמה שחשוב לעשות זה להאיר בזרקור על התוכניות האלה, ללמוד מהם ולהעביר אותם הלאה, ולראות איך מאחדים ומלכדים את הגישות השונות והתוכניות השונות לכלל אמירה רחבה יותר בתוך המערכת. והדבר האחרון, סליחה שזה לוקח קצת יותר זמן, אני רוצה להפנות, כמו כל פסיכולוג טוב, את השאלה הזאת אליכם. האיך? תגידו לי אתם איך. אני בטוחה שבתוך הקהל המדהים הזה שיושב פה, יש הרבה מאוד חוכמה, יש הרבה מאוד ידע, יש הרבה מאוד תבונת מעשה, ואני בטוחה שיש כאן מאות רעיונות איך אפשר לקדם את זה בתוך המערכת, בין אם במקומות שבהם אתם ממש אחראים עליהם, ובין אם במקומות שאתם יכולים רק לתת עליהם עצות. ואני בטוחה שביחד, בתוך הקהל הזה, יש הרבה מאוד אופציות לאיך. תודה. תודה. תודה לכם. תודה ליונתן ורדה באופרה.